לא ניתן לנחות ולפנות את הפצועים ומצאים עם צוות המסוק והלוחמים שימוש במנוף במתקן במסוק. על המסוק לנחת בדיוק מעל נקודה מוגדרת ללא תזוזה על מנת לאשר יכולת חילוץ תגובה ובטוחה ללוחמים ולמחולצים. משימה לא פשוטה, כלל ועיקר הדורשת מקצוענות גבוהה. היסור הנושא בביטנו הלוחמים מיחידת 669 נכנס לביצוע משימת החילוץ. כבר אצל הלוחמים והם יקשרו אותו לאלונקה. ברגע שהלוחמים יסיימו ויהיו מוכנים, הם יסיימו בתנועת ידיים למכונאי המוטס. והאלונקה תחל את דרכם למעלה לבטן המסוק. ניתן לראות על המסכים את הסרט של הלוחם מהקרקע. מפקד הכוח קשור גם הוא לאלונקה על מנת להבטיח שהפצוע יעלה בשלום לבטן המסוק. מסוק היסור מסוגל לשאת עד שני רכבים על צוותיהם או 50 לוחמים בתא המטען. היסור, המסוק בחילוץ והובלת צער כבד ביותר והוותיק ביותר בחיל האוויר, למעלה מ-45 שנות שירות.
במנהרה, אני חושב שאני להיות בהם הרבה מחיאות כפיים.